אני עונה עוד שלב, אני רוצה לספר. היי חבר, תן לי... זה לא שלך. יום אחד היה הכוס שלך שם. אמיתי כמעט לא בתול. אמיתי חצי בתול. קצר. סקס יבש שנחטף בתול. אני מבין שאתם מסתלבטים עליי כאלה. כן, מסתלבטים עליך. למה אתה זורק בייגלה? זה חשוב. הלו, שקט. רגע. באסל. באסל, יא בן זונה. באסל. שתקו. רגע, שקט. עכשיו תמיר מדבר. רגע, אני יכול רגע? למדתי איתו 8 שנים, אני רק חייב לציין עובדה כזאת שלא הייתה עובדתי בשום מקום גברתי אחר. אתה צרוד כבר. רגע, מי רוצה להגיד ברכה? אתה. עוד אחד. אני לא רוצה להגיד ברכה. אתה לא רוצה? לא, כי אני... היום יום הולדת. היום יום... רגע, שתוק, דביר, הוא באמצע. רגע, עכשיו אמיתי, שקט. אני רוצה להגיש הקדשה בשבילך, אביון. חמודי כמעט הגדר. הופה לך. ניהלתי אותך, אנחנו שרמו אותה. תראה איך אני מסיים לו. איפה לך? די, מספיק, די, מספיק. אני באמצע! אני רוצה להגיד מה? אז תגיד כבר, תפסיק להם במוח. אני רוצה להגיד שהקדשה לאביון, אחייד. יש לו יום הולדת היום. היה איזה בן זונה היום שוואלה היה חרא היום. תמיר, תראה מה עשית. ההוא שם בזה מקלקיליה. למצלמה. אני רוצה להגיד משהו. באסל למצלמה, זה יישמר, זה ליוטיוב. ההוא מקלקיליה, זוכר שאנחנו נקול את הוודקה? סתם, עזוב אותך. באסל למצלמה. בקיצר קנית בכפר סבא רוסים, אל תזיין לך מראה, אני מדבר. בקיצר, אביור, כל היום עבד. ומה זה כפרה עליו, דאג ליום הולדת שלו? נכון! זה אני דאגתי, אבל לא חשוב. נכון! זונה בעולם, אביור. נכון! מה זה היה? עדיין דיבר. נכון! הלו, אתה בסבתא, תלך לצד, תלך, שחק בטוסיק. יאללה, שתוק כבר, תמשיך לדבר. אלון! אביור! Happy birthday! יאללה! Day to you! Happy birthday to you! Happy birthday! טוב, יאללה. עכשיו אתה. אהלן! לאביור הקדשה. אביור! בן דודי. אביור. אני אוהב אותך. חולה עליה. למה הבן זונה הבייגל הזה לא הולך טוב? אני גם אלרגי לוודקה, אבל לא משנה. למה? אתה אלרגי... טוב, עכשיו שתקו, תמיר! רגע. שתוק, יא מניאק. אחלה יום הולדת, נהניתי מאוד. יום הולדת של אביון. עוד רבים כאלה. תמיר! חלאס קידוחים, דבר. דבר, תתן את ההקדשה שלך כבר. היה לנו אחד קקיליה, למה הוא עכשיו לא היה עם כוס? עוד שנייה, אני זורק לך מהכיסא. סתם לא קראו מקקיליה בן סורנה, לא רצה למחור כוס. כל הערבים תרמו טוב! אחי בן סורנה. היום הולדת של אביון נמשכת למכות. תמיד זה מכות, אני לא יודע מה הולך פה. תמיר, שבור אותו. חבר'ה, להרים ידיים למעלה. יאללה, כולם ידיים, הלו, אייל. כולם כוסות. אתה עם הבייגל, ספרטה, כן. אתה לא קשור קצת. הלו! אתה עם המשקפיים ואתה גם עם המשקפיים, לא אתה. לא אתה, לייט עם הלחם. הלו, אתה, תרים את הכוס. סיגריה, כוס סיגריה, אתה יודע, שתי דברים שונים קצת. אביור, תן בחיים. יאללה, לחיים, תמיר. רגע, תמיר, אתה לא רוצה להגיד משהו? חוץ ממזל טוב? חוץ מזה? תמיר! אביור, זה מוקלט, אתה תצטרך לשטוף לו את האוטו כפרה. יאללה, לחיים כפרה, חולה עליך נשמה. מחר בלילה אני שואל... לא, אני רוצה הפסקה, אני רוצה... בוא נשמה, בוא תרים כוס. יאללה, פארטי! חצי כוס תרים לפחות. נרים לחיים בייגל. יאללה רותם, תן במוזיק. גם אתה אני רוצה פה. אביור, בוא נגיד שיש תסריט מלא. דניאל! אבל זה לא תמונה, זה סרט. מי זה? אתה נראה לי שוכב. מה קורה, גבר? זה עם הנשק. כן, לא, זה לא אני. זה לא אתה, אז אתה לא שווה. פעם קראתי בצבא, אני כבר השתחררתי מאחי, אוי, זה מסבב. בסל,
רותם. אני ורותם, רותם ואני. תן לי שקרה. תן לי גם אתה לשקרה ואת שלי. תן שקרה, לא לפי. אני מקבל נשיקות בשתי גברים, אני הומו, כן? אני הומו ושרית אהובה. רותם, מה שלום אנוצ'קה? בואנה, אתה דביר. יש לך פרצוף נחמד. זה הכי חזק, פה. אני אביא לך אש, תחזיק את זה. הוא הביא לך אש. אותך אני לא מכיר, אבל עדיין אני מצלם אותך. תמיר! איפה הייתי שלי מה אתה עושה? יש לי כוס. שבדית. זה אין בכוס, יש לך עוד. לא התחלת שיעור ראשון. לא תפס בשלוק. שמע, הכוס מחולקת לפסים. בשלוק. אל תחבא את זה. בשלוק. שלוק, יאללה, תן איתי. שים וודקה, תן איתי. בואי, שתיתי נקית הרעל הזה. שתה את הרעל הזה. אל תשתוק, אתה רוצה לדבר שוודית, לא? לא. וואי, אתה מה זה דומה לעבור, אתה יודע? אתה מה זה דומה לעבור? זה אח שלו. יש מצב, לא באמת. אביור! יוטיוב מחר! חפש יוטיוב יום הולדת של אביור, תמצא איזה כפרה. אתה תתייאש מהזמן שאתה רוצה להעלות את הסרטון הזה. לא, אני אקמפרס. יקמפרס! אני אקמפרס אותו. עדיין יהיה 162 ג'יגה בייט. רע לחברים שמת לי, תן לי סיגריה, אבל. אני הולך בסיגריה. אני הולך בסיגריה. רותם! לא מציץ סיגריה. תקפל את הרגל. תקפל אותה! דניאל, מה את מתנהגת פה?